היום עוד סרטון, והיום אנחנו עומדים לשחק ברובלוקס במשחק המוזר הזה. טוב, יאללה, בוא נתחיל. דבר ראשון נעלה בסולם. טוב, בוא נראה. תמיד אנחנו אוכלים בייקון רגיל. אני לא אוכל בייקון! בסדר, צריך מזור. אבל זה שם. סבבה, רגע, חכו. טוב, אוקיי, אז זה פה. וזה פה. סבבה, נעבור לדבר הבא. הופה. עכשיו מה זה? פיצה דלברי? הזוי, אוקיי. רוצים לקפוץ מעל הפיצות? על הכיסאות של הפיצות! אנחנו נעשה את זה בזהירות, כי אני לא רוצה ליפול, אז די נשלף טוב. יופלה, וופ! אחי, יופלה, הופ, בום! חבר'ה, עברנו. הלו, מה אתה עושה? Alright, that door to the next room. ויבה מקסיקו, ארי. מה רשום? אוקיי. סבבה. בם. אך! די, נו באמת, עד שעברתי. יו. מבטיח. סתם. הופ. פליז, יש. תודה. Give right to the brigade. אוקיי. מי שלא יודע אנגלית, לא נורא, אין מה לעשות. פשוט המשחק הזה לא יודע עברית. מה אני אעשה? מה? חברים, אז... מי שלא יודע זה אייפד. תפסיק, אחי, מה? טוב, זה הפרק הראשון של משחקים ברובלוקס, וכבר סיימנו ממנו אשכרה. כן, אנחנו כבר מקליטים את זה. אין לי מושג כמה זמן אנחנו מקליטים את זה, אבל זה גם לא כזה מעניין. קו. כאילו גם הוא אומר קו, מה אני אעשה? קו. למה זה לא מראה לי כמה זמן אנחנו כבר עושים? טוב, לא, אני אבדוק בסוף. וופלי. יו, פליז. אני מקווה ממש לעבור את זה. יו, פליז. יש! כאילו עברנו. אחפש פה את חבר שלי, את האמת. ביג סרבר. ארוחת בוקר. אוקיי, אסור לדרוך על המייפל. וופ. מי שלא יודע, יש לי שרת פרטי ברובלוקס. אם נגיע לסוגבים, אני אפעיל אותו ויכול להיכנס ולגנוב ולעשות מה שאתם רוצים. זה בסטיל הבריינרות ברובלוקס, אז זה שווה. וואו! טוב, סבבה. ודרך אגב, רק 8 יכולים להיכנס. אז תהיו מוכנים, כי ברגע שנגיע ל10, אני עומד לעשות ל50 עוקבים בעצם. בעצם אני אפתח אותו, אבל אני לא אוכל לעשות על זה סרטון. אבל ב50 אני אעשה לייב מטורף עם הסרבר הפתוח, ורק 8 יכולו להיכנס. אני מצטער, זה מה שאני אומר. אבל תרגו, 8
אני נגד מיסטר המבורגר? יו, מה הוא רוצה זה? הוא רוצה לחתור אותי. יש, עברתי! מבטיח לכם, עברתי! Oh no, not there. אני לא יודע מה היה שום... איי! לא ידעו חלצ'ים? הנה, לא חלצ'ים. זה למה? מה, גם קטשופ עשו? סבא, זה נהיה קצת... וואו. סורי, טוב. חבר'ה, מבטיח לא מבאס. הופ. די, באמת, די. וואו. יש, תודה לאל, חבר'ה. סבא, נעלה למעלה. אוקיי, למה אני לא חוזרים? אסור לדעת באבנים. זה קל. זה לא יודע שאסור. תמיד זוכרים לשתות קולה? מה, אני לא יודע מה. היה שם תמיד זוכרים להאכיל? אוקיי, אני לא יודע על מה להאכיל. סבבה, אני זוכר. זה לא בחמה, זה בטוח אוהב. הופה. רגע, מה זה חרא? מה זה היה חרא בתחתון? סתם. די! זה הוא עשה את זה, זה הוא. די! טוב, אם זה היה סרטון להיום. אני לא רוצה פשוט לצעוק לכם, לא יודעים מה לעשות. אם אני אפשר עוד פעם, אני אסגר את הסרט. סתם. אני לא רוצה לעשות לכם הרבה זמן כדי שזה יהיה לכם משעמם. אני ראיתי סלט בעין שלי. מה זה, צ'יפס? זה צ'יפס! לרוב אני בכלל לא אעשה שורטים. אני הכי הרבה אעשה סרטונים ארוכים. סתם שתדעו את זה. אז אין לכם למה הרבה לצפות. כי אני רוצה לעשות סרטונים על רובלוקס. כי הוא לא רק על רובלוקס. אבל אני משחקים. ואני לא יכול לעשות מזה שורט. זה קצר רצח. דסטיני? דניאל דסטיני, מי עוקב אחריך? סתם. היא נתן לי לתגובה פעם אחת. מתישהו יודעים על זה אני אולי אעלה בשורט. די! בבקשה, תפסיק חמוד, איזה תראו אותו. מרגיז אותי.
קמינו סטאס. סיימנו. בונס אוף דיסטיני? עצמות של דיסטיני? מה, דניאל דיסטיני מתה? מה זה? סולם מעצמות של דניאל דיסטיני. דסטיני. דאון דה רביט הול. לא, הארנב אכל אותי, זה לא כן. מבשלים עם קטשופ. מצחיק מאוד. תפסיק! מה אתה מבשלים עם קטשופ? מה אתה רואה אותי הקטשופ? נגעתי בקטשופ אבל. ולא קרה לי כלום. דפק, מה רוצה זה? אל תיגע בסוכר. למה זה שלך? סליחה, מקדונלדס. טוק. מכינים המבורגרים, let's go. מה? זה כזה בכלל הגיוני? די! זה רגל ברצפה כאילו. סבבה. רגע פה בכלום, מה זה? די, באמת. Let's go. מה זה, טופי על האש? זה חתכה אותי, תראו מה מגיע לה, מקבלי על העונש. זה לא היא. לא! אני מבשל את זה על האש. מה קרה פה עכשיו? טוב חברים, זה היה המשחק שקוראים לו זה היה הסרטון של היום במשחק שלנו Escape Fast Food OBB. אם מישהו רוצה אותי בחברים שלו ברובלוקס, זה השם, זה הסקין, בבקשה. ואפילו לעצלנים שאין להם כוח לרשום את השם, תדאגו חברים, אני נתתי לכם גם ברקוד לסרוק את הברקוד, אז אם אתם רוצים, הנה הברקוד. יאללה, ביי חברים, ביי.